אני יודע. שלח לו הודעה פייק מהמפיקה של האירוע, על זה שתוכים את זה ליום אחרי. כך הוא יבריז לריב. ריב תהיה פה לבד, עצובה. אתה תגיע במסיבה, חתיך. רעיון גרוע. נעלו לזה תוך שנייה, נראה לי מדברים כל דקה שניהם. אוקיי. שעה לפני המסיבה, יכול להתקשר אליו, אותו רופא או שוטר או משהו, ולהגיד לו שסבתא שלו בפתח תקווה צריכה אותו. להתחזות לרופא? לא נכנסים על זה לכלא? יש גבול כמה אני מוכן להסתבך בשביל האפס הזה. טוב, אז לא יודע, חוסן, בסדר, אין לי כוח לשטויות האלה. אז תחשוב, נו, בציר, מה? מה קרה? עכשיו גם לחשוב זה מעייף אותך. סליחה באמת שאני לא משלשל פה רעיונות בקצב. מה אמרת? מה? מה, שאני לא משלשל רעיונות? לא, לא, לא באמת משלשל, כאילו, לא... לא, אתה גאון בציר. אתה גאון. אתה גאון, בציר, אתה גאון, אתה גאון! אתה מבין שאתה גאון? כן, אאו. ואני יודע מה אני הולך לעשות לגלגול שלנו מחר. PPS, סדרה חדשה. עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טיניק.